ערב יום ירושלים, ואנחנו פתחנו בנושא מוסר המלחמה במלחמות דוד. הלכנו כבר כברת דרך, הדרך החלה בכמה עובדות. העובדה שדוד מדבר עם כולם, וראינו איך הוא מדבר אפילו עם גוליית, ומסביר לו את ההיגיון, ואולי גם את ההיגיון המוסרי, מדוע אני עומד לפגוע בך. ואנחנו ראינו אותו, כן, איך דוד יורד אל גת ומוצא חן בעיניי, טוב אתה בעיניי כמלאך האלוהים, כך אומר לו אחיש מלך גת. ואנחנו ראינו אותו בשורה של התנהגויות כלפי העמים הסובבים אותו, מול איתי הגיטי, מול הפלישתים, מול הקרתי והפלטי ומול הגבעונים בסוף הספר, ולשם אנחנו נגיע לפרשייה הזאת. תחת הכותרת הזו של איך דוד רואה אותנו, המקום הזה של מדינת ישראל שהוא מייסד במידה רבה, שאול התחיל, אבל עיר בירה זה דוד, וזו בעצם הפרשה שלנו. בפרשה שלנו דוד מאחד את הממלכה אחרי 7.5 שנים שהוא מולך על יהודה בלבד. בצד השני יש את איש-בושת, והפרשייה שלנו, סיפור ירושלים, הוא הצעד הראשון שעושה דוד ברגע שהוא מקבל את המפתחות ביד. באים כל שבטי ישראל, באים הזקנים, ממליכים אותו למלך, מושכים אותו למלך, ואחת השאלות המעניינות, וכאן בטח ג'קי יכול לפרוס לנו איזושהי תמונה מעניינת בהקשר הזה, מה עושה ראש ממשלה מיד אחרי שהוא זה מסוג הידיעות שאני פחות שולט בהם, אני אומר, אבל זו שאלה מאוד מעניינת. מהו הצעד הראשון שלך כראש ממשלה? נכון? זאת אומרת, קיבלת מפתחות ביד, מהו הדבר הראשון? אז אני זוכר ראש ממשלה אחד שקיבל את המפתחות ביד, הוא מיד נסע לארצות הברית. ואתה מבין בדיוק עם מי, איך העסק מתנהל ומי נמצא, את מי סופרים ואת מי לא סופרים. כשאתה מתחיל בעצם כראש ממשלה, אתה מתחיל בביקור או במצרים או באמריקה הגדולה או במקום אחר, וצעד ראשון זה מאוד משמעותי. אז אם כן, הצעד הראשון של דוד, וילך המלך ירושלים. הפרשייה הזאת מוכרת לכולנו, אולי בסיפור שבה, אבל הייתי אומר, כשקוראים בה, אז קודם כל לא מבינים מה כתוב פה. כשאתה קורא בה, יש פרשיות שאתה יכול לספר לילדים לפני השינה, זה לא סיפור שמספרים. אי אפשר לספר את זה לפני השינה, אבל כששואלים שאלות, אז רואים, לא רק שאחרי או לקראת השינה אי אפשר לספר. אתה אומר, וואו, מה כתוב כאן? והשאלות, ברגע שאתה מעמיד למבחן את הפרשייה הזאת, במבחן המילים וההיגיון ומה מתרחש כאן, ואתה עומד מול שוקת שבורה ובעצם אומר, וואו, מה עושים עם הכתב חידה, חמיצר, אולי הרבה יותר צפונה, הכתב חידה הזה. אז אם כן, זהו כתב החידה שאנחנו נראה אותו ביחד. הכריכה של הדברים היא גם לקראת יום ירושלים, אבל לא פחות מכך, תחת הכותרת של המוסר במלחמות דוד, כך אני רואה את הקשר, כי קשר מובהק. אז ברשותכם בואו נקרא את הפסוקים, קצת נשאל שאלות ונתחיל ללכת לאיזשהו מקום. וילך המלך, נקרא את זה בפסוקים. למה לא מתחילת הפרק? אפשר, מתחילת הפרק. ג'קי, אתה רוצה לקרוא? נקרא מתחילת הפרק. ויבואו כל שבטי ישראל אל דוד חברונה, ויאמרו לאמור, הננו עצמך ובשרך אנחנו. גם אתמול גם שלשום, בהיות שאול מלך עלינו, אתה היית המוציא והמביא את ישראל. ויאמר אדוני לך, אתה תראה את עמי את ישראל, ואתה תהיה לנגיד על ישראל. ויבואו כל זקני ישראל אל המלך חברונה, ויכרות להם המלך דוד ברית בחברון לפני אדוני, וימשכו את דוד למלך על ישראל. עכשיו, משנים טון, נכון? עוברים כן, אז אני אגיד לפני שאתה משנה את הטון בכמה מילים. שימו לב, כל שבטי ישראל, ולאחר מכן כל זקני ישראל, והחיתום, וימשכו את דוד למלך על ישראל, המשיכה היא צעד שנעשה במקדש. אבל מעבר לכך, בעצם המקור
אנחנו רואים משיכת כלי המקדש שמייצרת בהם איזשהו מימד טרנסצנדנטלי, מימד של קודש בכלי המקדש. אצל הכהנים המשיכה הזאת קיימת, והנה למשוך מלך זה לא מובן מאליו, כמו לומר יש פה איזה מעמד מקודש למקום הזה, יש פה משהו מעבר. מי שמשך את שאול זה הנביא, זאת אומרת המימד הגבוה הזה ניתן לו מהנביא. מי שמושך את דוד זה העם. אתה שואל רגע, ואיפה הנביא? טוב, הוא עשה את זה פעם אחת, אבל לא היו צלמים. אבל לא היו צלמים, וגם זה לא הפך את זה להיות מלך. נכון, לא היו צלמים, לא יכלו להיות צלמים, זה נכון, כי פחד ששאול ישמע, אבל המשיכה היא לא הפכה אותו למלך. מה שהופך את דוד למלך זה העם במשיכה באירוע הזה. נקודה מאוד מעניינת, מהיכן הוא מקבל את כוחו. האם מהנביא, כמו שקיבל שאול, או מהעם, כמו שמקבל דוד. בואו נמשיך. אבל זאת משיכה מאוד טקסית, והיא רטרואקטיבית. כלומר, אתה כבר מלך, אנחנו מאשררים. זה יותר הם מושכים את עצמם להיות נאמנים לו. כן, אבל ממתי יספרו דוד מלך ישראל? לפני כן הוא היה מלך ביהודה, תחילת שנותיו של דוד כמלך, זה מפה. פה הוא מתחיל. הרגע שנתנו לך כוח זה הרגע שבו אתה... הרי ברור לגמרי שעד לפני זמן מה, חלק מאיתנו היו עם שאול. דוד יודע טוב מאוד שחלק מהפרצופים שעכשיו עומדים מולו בסלון, לפני חודשיים היו הורגים אותו בלי למצמץ. אוקיי? הטקס הזה הוא טקס של איזה מין... אחדות. קבלה מחדש, אחדות, פרישמי, מחלקים את הקלפים מחדש, ועושים את זה על ידי המשיכה המאוד צינית הזאת. יש פה הרבה מילים מאוד מאוד חזקות. הננו עצמך ובשרך. כשאני אומר למישהו, ואני מתכוון, אנחנו הרבה פעמים אומרים מילים ולא מתכוונים, המקרא זה לא פרוטוקול. כשהמקרא אומר מילים, זה המילים שמספרות את עומק הסיפור. הננו עצמך... עומק הסיפור שהם מספרים, לא. כן, אבל המקרא לא אומר שזה מן הפרדה. אני לא חושב שהמקרא הוא מונולוג. המקרא כן מביא את הקולות השונים של הנפשות הפועלות. נכון, נכון. אבל מה שהוא בעצם אומר, העם חוזר אל דוד. ואני מזכיר, בספר שמואל, אמנם הם רדפו אחריו, אחרי הסיתו אותם, אם השם הסיתך בי, בלשונו של דוד. אבל קודם לכן, כל ישראל ויהודה אוהבים את דוד. ומספר הפעמים שכתוב שמעריצים ואוהבים אותו, הוא גדול מכל מקום אחר. והוא נמצא בתיאורים הללו, ודוד כובש את לב העם. אלא מה? עלינו על סרטון, ושאול שם את כובד משקלו, ודואג שם את כובד משקלו, ועוד אנשים שאמרו, האיש הזה הוא אויב העם. מה שקורה פה, מורידים את האבק, מורידים את החלודה, וחוזרים למקום שהיינו בו. והיינו בו, במקום הזה חזק מאוד. זה מה שאני... אבל זה טקס פיוס, טקס... נכון, טקס פיוס זה הגדרה מצוינת. אתה בעצמך... פיוס וקבלה. זה טקס הכתרה של ראש ממשלה היום. נכון. אז זה כמו מה שקרה פה לפני שבוע וחצי בערך, כן? לפני רגע רציתם לאכול אחד את השני, כן? קראתם בשמות אחד. ועכשיו עושים מסיבת עיתונאים משותפת. ואומרים, נכון שאני קראתי לו שקרן, ונכון שאמרתי, אבל למעשה אנחנו אחים. זה לא אני עצמך... למה לא? כי את דוד אהבו קודם. נכון. השאלה לאיזה תשתית זה חוזר. העם. מי שמגיע עכשיו זה לא העם, מי שמגיע עכשיו זה מנהיגי מחוזות. לא, זה גם לא. כל שבטי ישראל. לא, כתוב כל שבטי ישראל. כל שבטי ישראל זה מקום רחב. כל שבטי ישראל. כל העם. מנהיגי שבטי ישראל. גם, יש פה שניים. ויבואו כל שבטי ישראל אל דוד חברונה, ולאחר מכן... כן, אבל מי מדבר איתו? ויבואו כל זקני ישראל אל המלך חברונה. אחרי הכל, ההשוואה שעשית, אני לא רוצה להיכנס אליה, אבל אני רק אומר שכאן התשתיות הן טובות, הן איכותיות, הן ברמות הגבוהות ביותר, ואפשר לחזור לספר שמואל ולראות שהמילים האלה פה בעצם, וואו, זה המקום האמיתי שלנו. איפה היום? אני מקווה שהמבנה הוא אותו מבנה. אני רוצה להזכיר שבפרקים האלה עצמם יש איזושהי שניות. כלומר, אתם רואים אין תרבות פוליטית אחת בישראל, כבר אז. זאת אומרת, דרך כוכבך, הגעת לסיטואציה שאתה במסלול נסיקה,
מה קורה? כן. חלק מהפוליטיקאים באים לכרות ברית, חלק מהפוליטיקאים, שככל הנראה לא מזהים מה מוליך את דוד, מביאים לו את הראשים של מי שהם חושבים שהיו היריבים שלו, ומאמרים על זה, כלומר, גם זה קיים. כלומר, אנחנו רואים שבעת ובעונה אחת, בערך באותו שבוע, גורמים שונים בעם מזהים אחרת את הכוריאוגרפיה שצריך לנקוט בה כדי להתמודד מול המנהיג החדש הזה. חלק מהם צודקים ופותחים דרך חדשה ומשותפת ומבטיחה עם דוד, וחלק מהם לא יצאו בחיים מהלשכה, מכיוון שהם עושים טעות חמורה. הם חושבים שהוא מהאלה, הם מביאים לו בתור חבילה ראש של מישהו, וזה יהיה הרגע האחרון בחייהם. נכון, נכון. אבל אני רוצה להזכיר... כלומר, יש פה כאילו זה התגוששות בין שני דפוסים. אבל שני הדפוסים רוצים את דוד. זאת אומרת, גם מי שמביא את ראשו, וגם מי שבא אליו כאן למשוח אותו, שניהם תמימי דעים, זה האיש. תשמע, כלומר, אתה אומר שאם שאול היה מצליח להוריד את דוד, לא היה קורה אותו דבר בדיוק? כן. הרי אם שאול היה מצליח, אם שאול היה מזהה את דוד במערה שמה, כן? ושולף אקדח ויורה לו בין העיניים, ושאול היה עכשיו נמשך למלך, אותם פרצופים, זו אותה סצנה עצמה, במקום דוד היה שאול. נכון. כן, אבל... מישהו היה מביא לשאול את הראש של הבן של דוד, ומישהו, וכל ראש עיריית בית שאן, ירוחם וזה, ומנהיגי העדה הדרוזית וזה, היו מגיעים עם אותו טקסט. גם בהיות דוד זה וזה, תמיד חשבנו שאתה... אז זה בדיוק השאלה, אם אלו דברי חנופה ומציאת חן בעיני המנהיג החדש, לא משנה מי יהיה, זו הפרשנות שאתה מציע. ואני רוצה לומר שיש הרבה דברי חנופה או מקומות כאלה במקרא, והמקרא לא רק מספר את המילים ומשאיר לי הקורא לנחש או להשליך את עולמי על הפסוקים, אלא המקרא גם, כשזה דברי חנופה, אז הוא יספר לי שהם חנופה. כי המגיד לי... תמיד? מה? תמיד? כן, אני חושב שהמקרא תמיד מפרש את עצמו, ובקריאה אבל לא בצורה אתה תוכל וולגרית. לראות... לא, אז אני שמתי להם פה למשהו. כן. דוד לא עונה להם. טוב, אז שאלה לאן לקחת את זה, אבל אנחנו בכיבוש ירושלים ברשותכם. כלומר, הם באים, הם אומרים דברים, ודוד שותק. אנחנו יכולים... אני כבר רואה מה הוא ממלמל הצווארון. אבל אני רק אוסיף עוד נתון אחד, ג'ק קב, שאני חושב שאנחנו כבר שנינו ראינו הרבה פרשיות שאומרות אותו. האיש הזה, דוד, מייצר אמון בסובב אותו ברמות שאין דומה להם. נראה לי שהוא יותר מייצר אימה. נראה לי שהוא יותר מייצר אימה. אחרת הם לא היו מדברים אליו ככה. כולם מפחדים ממנו. וואו, טוב, אין לי אפשרות להתגונן כרגע במשפט הזה, כי להתגונן זה להתחיל לפתוח פה דיון רחב על הדבר הזה. לא, אני חושב שבזה שהוא סגר את האופציה של מעכשיו יבואו אליי משלחות, כל אחד עם איברים קטועים של מישהו אחר מהמנהיגים שלי, הוא אמר לחבר'ה, תשכחו, אני לא מלך כזה, כן? זה לא נראה לי הטלת אימה. זה אחרי. זה כן אומר, תחליפו דיסקט. אני יודע ששנים אתם רגילים ככה. אבל השם שנים שלו זה כל מי שמאיים. שעלה פה לשלטון, הגיעו המשלחות האלה עם... תראו, הסיפור לדוגמה שהיה עם אבנר, שמת אבנר על ידי האיש הקרוב ביותר לדוד, יואב, כשהוא יוצא ממנו ומת האיש הזה, והייתי אומר, וואו דוד, החלק שלך פה הוא מובהק, נרצח פה מישהו כמעט ראש ממשלה ואתה מנהיג האופוזיציה והאיש הכי קרוב אליך עשה את המעשה, אתה לא נקי. לצאת נקי מדבר כזה זה דבר שהוא בלתי אפשרי. והנה, שימו לב מה מעיד לנו המקרא אחרי התגובות של דוד, וכל העם הכירו, ויטב בעיניהם ככל אשר עשה המלך בעיני כל העם טוב, וידעו כל העם וכל ישראל ביום ההוא כי לא הייתה מהמלך להמית את אבנר בן-נר. הסיפור הזה זה סיפור של המספר המקראי, ואתה אומר, וואו, שימו לב איזה אמון גדול יש, וזוהי נקודת המוצא, בדיוק שאחריה באים כולם, ובעצם אומרים, כן, האיש הזה הוא עצמנו ושרנו, אבל אני מציע... אבל זה לא בגלל האסוציאציה של העם.
כי דוד השקיע, דוד ישב 7 שם, והוא עשה מזה עניין. אתה יכול להגיד פוליטיקאי, וכולם יגידו, תראו לאן הידרדרנו, בליבו הוא צוחק וכן הלאה. לא, אני לא חושב שהוא ציני, אבל אני חושב שהוא, בניגוד לכמה פוליטיקאים היום, שהדבר הראשון שאומרים שהם נבחרים, הם אומרים, אני לא פוליטיקאי. הוא אומר, אני כן פוליטיקאי. כן, אבל השאלה, הייתי אומר, הוא מדינאי. הייתי לוקח את הפוליטיקה, אבל גם מוכן, אפשר להגיד גם את הניסוח הזה פוליטיקאי. תראו, אני מוכן, בנושא הזה אני חושב שכדאי לעבור לירושלים, אבל עוד משפט אחד, אני חושב שהוא מעניין ומרתק. תראו, כאשר דוד יושב בארץ פלישתים, נרדף שנים ארוכות על ידי שאול ועל ידי אנשיו, והנה הוא שומע מת שאול. מה היית מצפה שתהיה תגובתו? אני יושב פה, אני משלם שנות חיים, אני משלם סכנה קיומית, ולא רק אני, העם שילם פילוג, העם שילם את נפילת שאול ברמה שהפילה ומוטטה, והאיש הזה סחב אחריו לכל המתח הזה איתי כל כך הרבה שברים. מה יגיב דוד כשהוא נמצא בינו לבין עצמו? שומע מת שאול. כאילו מה היית מצפה? שישמח לעד. וכשבאה התקשורת, טוב, אנחנו מאוד מאוד עצובים, ככה איזה מדינת ישראל איבדה היום את אחד מטובי לוחמיה ועוד כהנה וכהנה דברים. ככה הייתי מצפה, וחברים, המקרא הולך ומספר לנו מה קורה אחרי הקלעים, ואני רק מזכיר את הדברים האלה, אבל אני מוצא את עצמי בנושא שלא תכננו, אז אני אמרתי זה אולי חתימה, ואם ג'ק ירצה להגיד עוד משפט אחד סיכום, אבל תשימו לב, הוא שומע את הדבר הזה, ומה עושה דוד? עומד דוד, ויחזק דוד בבגדיו ויקרא, וגם כל האנשים אשר איתו. האנשים אשר איתו, אם אתם שואלים, גם, זאת אומרת, הם בעצמם היו היועצים, הם לא יודעים מה להגיב, כאילו, אם אתם שואלים אותי מה היה שם, בעצם כולם אומרים, וואו, כאילו, פתאום הם מסתכלים לראות את דוד, ודוד עושה את הצד, עכשיו זה בפורום סגור, פורום בורח על נפשו מהאיש הזה, ויחזק דוד בבגדיו ויקראם. יש פה איזה גם טקסיות, חבר'ה, תבינו מה קורה פה. וגם כל האנשים אשר איתו, ויספדו, ויבכו ויצומו. בהתחלה הוא, אחרי זה הם, אחרי זה בוכים. אני שואל, על מה אתם בוכים? חברים, ודוד עוד רגע נושא קינה, תקשיב עכשיו למשפט הבא, הוא חזק תותח לפי דעתי, מה שעושה דוד. דוד נושא קינה, ואומר ככה, אל תגידו בגת, אל תספרו בחוצות אשקלון, פן תשמחנה בנות פלישתים, תגלנה בנות הערלים, על מה? על שאול וליונתן. יש פה חוכמה שלא תשוער. הוא עומד מול חבורה שכולם בעצם מה היו רוצים? להרים לחיים. ומה אומר דוד? עומד דוד ואומר, חברים, הכאב, מה שעבר עלינו, אנחנו לא משתפים אותם. למה? כי הם ישמחו. ומה הוא אומר לאנשים? זה שיקול פוליטי. מי שמח? מה? זה שיקול פוליטי. הוא לא רוצה שהם יצאו לעוד קרב עוד שבועיים, בדיוק אחרי שהייתה מפלה, כאילו שמחים שנפלנו. הם תשמחנה בנות פלישתים, בנות הערלים, זה בנות ישראל בחנה מול בנות הערלים. בנות ישראל בחנה על שאול, המלביש חם עדי, וכן הלאה וכן הלאה, ובנות הפלישתים צוחקות ולא מבינות מי נפל פה היום. טוב, זה נושא, אני לא בטוח שאפשר שאני יכול לשכנע בזמן כל כך קצר, רק אומר את משפט הכי טוב שלמיטב הבנתי, דוד משחק באמת במקום. מה? זה שהוא הצליח לגרום גם לחבורה הקרובה אליו, לאמץ את הדפוס הזה, כן? של כבוד ליריב, ובעצם תרבות פוליטית פחות דרוויניסטית ממה שהייתה, כי המנהג הזה של להרוג ילדים של יריבים, זה מנהג שהוא לקוח לגמרי מהג'ונגל. ועד היום, בחלק מהשבטים, ככה עושים. זאת אומרת, אריה חדש כובש את מעמד הזכר אלפא בלהקה. הדבר הראשון שהוא עושה, זה להרוג את הגורים של כל הזכרים שהיו קודם. והדפוס של פוליטיקה פרימיטיבית, הוא יונק ישר משם, מגיע דוד ואומר, בוא נזיז את הכלים טקט אחד קדימה. עם זה אני מסכים, אבל אני חושב שבשלב הזה של הסיפור,
הוא כן הצליח להאציל מרוחו על המעגל הקרוב אליו. אתה לא תשכנע אותי שהחבר'ה שמגיעים אליו עכשיו מזיכרון ומעקרון ומשפרעם ומרמלה הם כבר לגמרי דוידניקים. אני חושב שהם פוליטיקאים קטנים. אני חושב... אני רוצה להגיד משהו. פה אנחנו רואים גם את הגדולה של דוד המלך, גדולה, בזה שהוא התעלה על עצמו וגם נתן דוגמה. דוגמה לכל מי שהיה מסביב לו, שלא שמחים לעד, בכל אופן מלך גדול, נכון שהיה לשכוח מהעבר, בואו נתרחב, בואו, ככה אני רואה את דוד במקרה הזה. ובנימה אופטימית זאת, אנחנו ממשיכים לירושלים, ג'קי כן. מה שקורה כאן זה... מה קרה? בסדר, זה נכנס לפריים? הכיסא הזה... כן, התחלנו להיות בבאים, אתה רואה? ג'קי יקרא את הפסוקים בחבל. אוקיי. פתאום אנחנו עוזבים את הסיפור, והפרק עובר לנימה חגיגית וכללית הרבה יותר. בין 30 שנה דוד במולכו, 40 שנה מלך. בחברון מלך על יהודה 7 שנים ו6 חודשים, ובירושלים מלך 33 שנה על כל ישראל ויהודה. וילך המלך ואנשיו ירושלים אל היבוסי יושב הארץ, ויאמר דוד לאמור לא תבוא הנה, כי אם מסירך העברים והפסחים לאמור לא יבוא דוד הנה. וילכוד דוד את מצודת ציון, היא עיר דוד. ויאמר דוד ביום ההוא כל מכה יבוסי ויגע בצינור, ואת הפסחים ואת העברים שנואי נפש דוד, על כן יאמרו עיוור ופיסח לא יבוא אל הבית. וישב דוד במצודה ויקרא לה עיר דוד, ויבן דוד סביב מן המילו וביתה. וילך דוד הלוך וגדול, ואדוני אלוהי צבאות עמו. וישלח, נמשיך? לא, כדאי לעצמך. יאללה, נפסיק פה. אז יש לנו פה אירוע, פתאום איזה פזמון כזה באמצע, שבא ואומר, אם אני מבין נכון, שאם דוד מלך כל כך הרבה זמן, רוב חייו הוא היה מלך, אם הוא היה מלך כל כך הרבה זמן, אז הוא היה מלך בזכות שני האירועים האלה. בזכות האירוע שקדם להכרזה הזאת, כלומר טקס ההכתרה שבו דוד התעלה, ובזכות משהו שהוא עשה בירושלים. זה מין סנדוויץ' כזה. וזה מה שהופך את דוד למלך שהוא היה. אז השאלה, מה בדיוק הוא עשה בירושלים? כלומר, בעניין טקס ההכתרה, אז היום כשמישהו נבחר, אפילו להיות, לא יודע, נשיא התאחדות מיידי הפטיש בישראל, הדבר הראשון שהוא עושה, זה מצטלם בכותל. אז נכון? הוא מקבל את ההודעה על זכייתו, וכבר יש, רואים אותו עם הכיפה השחורה על הראש, מנשק את הכותל. זה לא הסיטואציה. כשדוד הולך לירושלים, הוא ממציא משהו, יש פה סטארט-אפ. לפני כן, אף אחד לא חשב שירושלים היא בכלל עניין. כלומר, הוא בעצם ממציא את ירושלים. לחלוטין. לחלוטין, המקום אשר יבחר השם בתורה, זה אומר שהוא עוד לא בחר. בניגוד למילים, לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך, ואז אתה אומר, אני אראה לך, אבל אני כבר יודע, המקום אשר יבחר אומר שגם הוא עדיין לא בחר. אוקיי. זו שאלה מעניינת, ואני לגמרי מסכים. פה דוד בעצם הולך אל ירושלים ומצביע עליה בפעם הראשונה בלי שמישהו אמר לו, אבל זה נושא אחר. זה נושא שלוקח אותנו לשאלת בחירתה של ירושלים דווקא. ופה אנחנו מדברים על מה קורה בינו לבין היבוסי יושב הארץ, ובואו ברשותכם נשאל כמה מהשאלות ששאלנו אתכם בלימוד ונציף אותן ומשם נתחיל לקרוא את הפסוקים. אז אם כן, אני קורא. וילך המלך ואנשיו ירושלים, הבחירה במלך ולא בדוד, היא כמובן אומרת, וילך המלך ואנשיו ירושלים אל היבוסי יושב הארץ. טוב, הולך ומתחיל דיאלוג. ויאמר
אותו יבוסי, לדוד, לא תבוא הנה, כי אם הסירך העברי והפסחי. אנחנו שואלים, מה הכוונה? מי הם העברים והפסחים? ומאיפה אני אמור להסיר אותם? ומה ההיגיון בתנאי משונה כזה? ומה פתאום יש תנאי? דוד הולך לירושלים ועוד רגע לוחד ויש פה מלחמה, אז מה זה התנאי הזה בכלל? מהיכן הוא נולד או מה מקומו במקום הזה? שימו לב, וילך המלך ואנשיו ירושלים, ומיד וילכוד דוד את מצודת ציון. ואני שואל, סליחה, הלכת ירושלים, לחדת את מצודת ציון, זה כמו ילד ששלחו אותו למכולת לקנות משהו אחד והוא בא עם משהו אחר. יוסי, ילד שלי מוצלח. סליחה, אני שלחתי אותך לקנות משהו אחר, וילך, אי אפשר לא לראות את הפער. ירושלים מופיעה קודם? ירושלים לא מופיעה קודם, יש את ירושלים, את יבוס, עיר יבוס נמצאת בספר. נשמע כמו על שם העתיד, אם זה לא מופיע קודם ופתאום זה מופיע עכשיו. תראה, היא נמצאת מלכי צדק עיר שלם, אבל זה אחד מהשמות שלהם. בספר יהושע רואים שהיא עיר בנחלת, גם בנימין וגם יהודה, היא עיר גבול גם כאן, ואת ירושלים לא הוריש בתחילת ספר שופטים, יש את החלק של אבשלום קור מנסה גם לטעון שהמילה מוריה והמילה ירושלים היא אותה מילה בדיוק. כן, כאילו זה השם של ירושלים, מוריה. כן, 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 יש פה... תראו, מה ש... הדלת נושרת, השין קופצת. לא, לא, לא. ירו, כמו המורה, זה לקוח מאותה... הוראה, כי... כן, זאת אומרת... הוראה ומוריה. אז מוריה זה המקום שעליו הראה יה, וירושלם זה המקום שאליו הראה שלם. אם מקובל עליך שיה ושלם זה אותו אחד, אז מוריה וירושלם זו אותה מילה בדיוק. עד כאן אבשלום קור לקח לו 5 דקות בין השיר האחרון של 4 אחרי הצהריים לבין היומן החדשות של 5, הוא סגר את הדוקטורט הזה שם. כלומר, אני לא מצאתי פגמים בולטים. זה יפה. בכל יפה. אז אם כן... אגב, באותה תקופה, לעובדי אלילים יש מילים כמו ירובעל. ירובעל זה כאילו האנטיתזה של ירושלם. זה המקום שבו הורה או חוקק הבעל. אז אם כן, זהו פער שכמובן יש להבין אותו. ויאמר דוד, שימו לב, ויאמר דוד ביום ההוא כל מכה יבוסי ויגע בצינור. רגע, כל מכה יבוסי זה אומר שעדיין לא הכה, נכון? אז כבר בפסוק הקודם כתוב וילכוד את מצודת ציון עיר דוד. בצינור. מה? גם בצינור. בצינור, נכון, אבל שימו לב, משהו פה לא כרונולוגי, נכון? מתארים תוצאה, ולאחר מכן מתארים איך זה היה. למה לא ללכת ישר? להגיד, ויאמר דוד, לוכדים אותה, זאת אומרת, את התיאור, איך זה היה, ולבסוף, וילכוד דוד כתוצאה. מדוע הקדימו את התוצאה? ויאמר דוד ביום ההוא. ראיתם מישהו שאומר משהו לא ביום ההוא? כל אדם שאומר איזה דבר, אפשר להגיד, ביום ההוא הוא אמר אותו. מה זה ביום ההוא? מה הוסיף הביטוי הזה? כל מכה יבוסי ויגע בצינור, כל מי שמכה יבוסי ויגע בצינור, מה איתו? חתכו. כל מכה יבוסי ויגע בצינור. נו באמת. לא, הוא אמר תקרא, תגיד יבוסי ויגע בצינור. משפט חדש ויגע בצינור. לא. מי שמכה יבוסי שיגע בצינור. לא. למה לא? ייגע, מה זה ויגע? כל מכה יבוסי ובחיבור זה עוד פעולה שיעשה. כל מי שמכה יבוסי ויגע בצינור, אגב בדברי הימים זה כמו זה במת. זה לא חלק ממשפט התנאי. תראו, בדברי הימים כתוב ככה, ויאמר דוד כל מכה יבוסי בראשונה יהיה לראש ולשר. שמים לב? כל מכה יבוסי בראשונה יהיה לראש ולשר. אני מבין, המשפט המשיך.
ואחרי זה כתוב, ויעל בראשונה יואב בן צרויה, ויהי לראש. שם נמצאת הכרזה במלואה. פה ההכרזה, כל מכה יבוסי, ויגע בצינור. מה שחני אומרת זה, ביום ההוא זה בדרך כלל העתיד, ביום ההוא יהיה השם אחד ושם אחד, אז ויאמר דוד, כל מכה יבוסי, ביום ההוא ייגע בצינור. ביום ההוא פירושו, ביום שעליו דיברנו בפסוק הקודם. במקרה של ביום ההוא של שם אחד ושם אחד, זה באמת מתי שיעלו מושיעים מהר ציון לשפוט את הר עשיו. ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. תראו, ביום ההוא שדיברנו עליו בפסוק הקודם. אנחנו בשאלות עכשיו, בואו לא ניכנס לתשובות, אני רק סט של שאלות שקצת נותן תחושות איפה אנחנו עומדים למי שלא הספיק לראות אותם לפני כן, ומשם אנחנו נתחיל כסדר, ואז נגיע לשאלות האלה אחרי שעברנו כברת דרך. אז אני ממשיך עוד קצת שאלות, ואנחנו מתחילים. כתב החידה הזה, ללא ספק, עומד כולו על מוטיב אחד. אם פיצחת את עניין העברים והפסחים, 70% מהתמונה התגלה, נכון? כן, אבל אני חושב הפסחים עוד לא פיצחנו אותו, וגם הוא לא... כשהיינו ילדים, אז תמיד בתוכניות מסורת בטלוויזיה, היה את אותו שעשועון, שנים, שהייתה תמונה שכל פעם הסירו ממנה תריס, ואז חלקים מהתמונה היו נחשפים, ותמיד בסוף זה היה יום כיפור של גוטליב. תמיד. כן, אבל רק כשאתה גמרת לפצח את הכל, אתה יכול לומר, זו הייתה החוליה הקריטית בשביל לדעת את התמונה, ולפני שפיצחת אין לך שום אפשרות להצביע מהי החוליה שתיקח אותי, ואני אומר, זהו. אבל המוטיב הזה חוזר שלוש פעמים, בסדר, נכון, אבל בואו נמשיך עוד קצת שאלות, אחרי זה נתחיל. שימו לב, אם כן, ההכרזה הזאת, בדברי הימים, אגב, היא כתובה בלי שגזרו אותה. כל מכה יבוסי בראשונה יהיה לראש. אני מבין את המשפט. פה יש משהו אולי חטוף. אולי זה מקביל. נכון, אבל אז זה אומר שהמשפט אולי להגיע... אז זה אומר שהמשפט כתוב. הייתה הכרזה, ולא כתוב מה טבעה, וגם לא כתוב מי עשה אותה. אם ויגע בצינור, פירושו ויעלה, הרי לפחות אנשי עיר דוד פה טוענים שהצינור זה מין פיר כזה שדרכו אפשר היה לעלות מנקבת השילוח ועד פחות או יותר חניון גבעתי של היום, נכון? זה מה שהם טוענים. עכשיו, ויגע בעברית הדתית זה יכול להיות או לגעת או להגיע. לא יודע. טוב, עוד שאלות. זה עדיין בטוח. בטוח, ותשימו לב, אני שואל את דוד. דוד, מדובר על ירושלים, מי אמור להכות? ושהכיבוש הזה יהיה על שמו, והוא יהיה האיש שכבש את ירושלים. מה הייתי מצפה? אתה דוד. אני מזכיר, קחו לדוגמה, המלחמה על רבת בני עמון. יואב נלחם במשך תקופה ארוכה, והוא רגע לפני שהוא מסיים את המלחמה, בשמואל ב' בפרק י"ב, הוא שולח לדוד, וישלח יואב מלאכים וילחם יואב, אני קורא בפרק י"ב, ברבת בני עמון, וילכוד את עיר המלוכה, וישלח יואב מלאכים אל דוד, ויאמר, נלחמתי ורבה, גם לכדתי את עיר המים, ואתה אסוף את יתר העם וחנה על העיר ולוכדה, פן אלכוד אני את העיר ונקרא שמי עליה. כן. נכון? כאילו, נקרא שמי. אני מזכיר, פה כתוב בדברי הימים, ויעל בראשונה יואב בן צרויה, ויהי לראש. אני שואל, דוד, מה יותר מתאים שאת עיר הבירה, מי ייקח אותה? אתה. מה אתה עומד ומכריז? כל מי שיהיה לראש ונותן למישהו אחר לעשות את העבודה. למה לא אתה? תעשה את העבודה, זה עבודה של מלך, זה עיר הבירה, זה עיר דוד. אבל כל מי שמכה זה לא אחד. זה הרבה יקרו יבוסים, אני חושב. אבל בכל אופן רואים שהוא לא... הראשון. תראה, כל מכה, השאלה מה זה יבוסי. הוא יקרא לעיר הזאת עיר דוד. תראה, אם אני אקח את הסיפור של דברי הימים, ואני אחבר אותם כמו שני תיאורים שמספרים פיזית על אותו דבר, אז כל מכה יבוסי, זה לא כל מי שיהרוג יבוסי אחד. יבוסי במובן. כל מכה יבוס. כל מכה את עם היבוסי. כל מי שייתן את המכה לעם היבוסי שעליו אנחנו מדברים, יהיה לראש, ויואב הוא לשר, ויעל בראשונה יואב בן צרויה, ויהי לראש, ומכאן ואילך הוא בעצם קנה את מעמדו ותפקידו כמי
בעצם עשה את המעשה בירושלים. אבל מי שיצליח לשבור את החומה, לשבור את המחסום. מי שיעשה איזשהו צעד. אני שואל, למה לא דוד? למה שדוד לא יעשה? מה ההיגיון, או מה מונח בעובדה שבמאבק או במלחמה על עיר הבירה שלך, דוד, אתה יוצא בהכרזה ולא עושה את המעשה בעצמך. איזשהו מעשה גבורה, אני לא נכנס כרגע לרזולוציה מדויקת מה היה שם. אבל מה שברור זה שדוד נותן למישהו אחר, ובהגדרה הוא מזמין מישהו אחר לעשות משהו שהייתי מצפה שהוא יעשה אותו. איך שלא, אני לקחתי מרחק מהפרטים. חלק מהשאלה, צוין פה פעמיים לפני הפסוק הזה, ואחרי הפסוק הזה, שדוד לוקל את המצודה וקורא לה עיר דוד. זאת אומרת, זאת עיר דוד, המצודה, ציון. זאת עיר דוד. זאת אומרת, כביכול משאיר מקום, גם לפני וגם אחרי, הוא מציין את זה. זאת תהיה עיר דוד. המקום ההוא, מי שיקריא אותו וכולי וכולי, כן? המכה אגב היא היבוסי. זה לא אומר דוד עצמו משאיר מקום למישהו אחר, לא רק באמירה... ודבר מאוד מהותי שהוא מכה יבוסי, היבוסי זה העם שעומד מולך, כל מכה יבוסי, כמעט הייתי אומר, אני לא מכה יבוסי. אז מה אתה עושה? אם אתם שואלים אותי, הוא כמו עומד בצד ואומר שמישהו אחר יהיה פה בסיפור. לא עומד בצד, הוא לוקח מקום אחר. כל מכה יבוסי זה לא הרג יבוסי אחד. כל מכה יבוס, כאילו כתוב. כל מכה את העם היבוסי. אפשר יהיה להראות את זה בהמשך. הרי יבוסי אחד, הרבה אנשים הרגו, יש לך צבא, אז צבא כל אחד עושה איזשהו דבר. אבל מצד שני... והוא נותן פה מקום, אבל חברים, אנחנו בשלב השאלות, אני רוצה לסיים אותו אני רוצה להתחיל את הדבר הרציני ביחד בקריאה קשובה. עכשיו אנחנו בשלב של השאלות, כן. אולי ניסו לכבוש את זה, זה היה מבוצר מאוד, אפילו הפסחים והעברים צחקו עליהם, והתחלקו לכמה מחלקות, ויואב הצליח למצוא את הצינור ונכנס שם. טוב, אז בואו נשאיר את זה כרגע פתוח, בואו נסיים את השאלות. אם כן, כל מכה יבוסי, דבר ראשון, ויגע בצינור, כל אחד מרים את הגבה ושואל איזה צינור, ומה... אני לא. ומדוע לגעת בצינור, איזה תועלת יש בנגיעה בצינור, ולמה זה קשור? אתה לא מרים את הגבה, אז מה? לא, אני חושב ש... עוד פעם, אני אסביר איך שאני קורא את זה. אני קורא כמו שכל מי שיעשה זה וזה, ואתן לו את ביתי לאישה. זה לא כל מי שיעשה זה וזה, ואתן לו את ביתי לאישה. אז הפרס הוא לתת לו לגעת בצינור. אני שואל, כל מי שיכה יבוסי יקבל ממני פרס צינור לגעת? לא. מי שמכה יבוסי, שיעלה בצינור, שיגיע לעיר בצינור. כל מי שמוריד חייל אויב, שיעלה בצינור. אז אתה אומר לא כדברי הימים, כדברי הימים מספר סיפור אחר. ממש על אותה הכרזה, אתה הולך... אני חושב שבדברי הימים מנסחים את זה אחרת. בדברי הימים מנסחים את זה כעלייה בסולם הדרגות. מה זה ביום ההוא? לא, זה שיש בה בחיבור, אני רק רוצה להגיד שזה שיש בה בחיבור, זה עדיין לא אומר ששני החלקים האלה של הפסוק שייכים לשאלה על מי אני מדבר. לא פשוט. אוקיי. אבל בואו, אני גומר שאלות ומתחילים את הזה. שימו לב, אם כן ועת, ויגע בצינור, באיזה צורה שאמרנו ואני לא רוצה לחזור, ועת העברים ועת הפסחים, שנואי נפש דוד. איזה הדברים שנא דוד? שנואי נפש דוד זה ביטוי חזק. אם יש משהו שאני שונא, יגיד דוד, שנואי נפשי זה העברים והפסחים. אני שואל, מה הם עשו? זאת אומרת, אנחנו לא יודעים מי הם העברים והפסחים, אבל כל מכה אותם יקרה לו משהו, והנה דוד, המספר המקראי אומר, ואת העברים והפסחים שנואי נפש דוד, ואני לא מבין מה, אבל גם באיזה ניסוח, על כן יאמרו, מי האומרים? עיוור ופיסח לא יבוא אל הבית. איזה בית? למה בית? למה זה קשור? בגלל שהם שנואי נפש דוד? מה הם אשמים? מה הם עשו העברים והפסחים שאמרו שיקרו אותם? אתם רואים רב הערפל בתוך הפרשייה, ובניסוחים שרשמתי יש עוד שאלות, וגם הן לא כל השאלות, וכמו שאמרתי, יש פה חידה, כתב חידה, ומה שאני מזמין את כולנו עכשיו, לבוא לאיזושהי עמדה של הקשבה, ואנחנו נתחיל לקרוא. אני מזמין את כולם, אבל בואו נזרום ביחד באיזשהו מקום, כי מה שיקרה פה עכשיו זה הרבה הקשבה, ולנסות לבוא לאיזה מקום, להיות נוכח בו,
ואני מקווה שנעמוד במשימה, כי כמו שאמרתי, המילים פה הן מזמינות, אבל בואו נראה אותן. אם כן, וילך המלך ואנשיו ירושלים. אז קודם כל, המלך שם אותי באיזה מקום? יחד איתו. המילה מלך, מה ההבדל בין המלך לבין דוד? המלך זה ממלכתי, נכון? יש פה איזה נקודת מוצא, וילך המלך, אני כמו שומע מעשה של מלכות. אמרנו זה גם מעשה המלכות הראשון של דוד, הנה מלכות יוצאת לדרך. וילך המלך ואנשיו. מה זה באנשיו? כשאתם שומעים את המילה אנשיו על מלך, מה אתם אומרים? פמליה. הפמליה. אני מזכיר, דוד רק עכשיו בעצם יוצא לדרך כמלך. אתם יודעים, בדברי הימים הפתיחה לפרשה, וילך המלך וכל ישראל ירושלים. מה ההבדל? זה הנציגים. כל ישראל זה איזושהי תמונה, כל עם ישראל הולך לירושלים. יציאת מצרים. ואילו אצל דוד, וילך המלך ואנשיו, אני שומע פה משהו מה? חבורה קטנה. חבורה קטנה. אני לא שומע שכל עם ישראל נמצא בתוך הסיפור הזה. זה לא סיפור, זה פחות ממלכתי מאשר כל ישראל. זה לא נציגים, זה אנשים מקומיים. יפה, זה עדיין, זה גם לא נציגים. אני אומנם מלך, אבל האנשים שפה זה אנשיו. נכון. עכשיו, במשפט אחד אני אסבר את האוזן. מה עושים עם פער כזה בין תיאור כאן ותיאור כאן? כמו הייתי אומר, רגע, אם אני אומר אנשיו, כל אחד אני אשאל, כמה אנשים היו שם? לפי דעתכם, סתם בלי אחריות, לא כותבים את זה בספר מחר. זאב, כמה אנשים אתה חושב שהיו שם? 20,000. 20,000. ובדברי הימים, כשאתה קורא, וילך דוד, זה הרבה, אנשיו זה הרבה. לא, התכוונתי בכל ישראל. לא, אז לא כל ישראל, אני שואל, וילך, כשאני קורא, היה לי רק את התיאור הזה. 20 איש. 20 איש, הלכתם חזק למטה. 400, 600, עד היום היו אנשיו, עד היום אנשיו היו. מתוך יהודה. והביטוי הזה אפשר מופיע. כשעשיו מגיע עם 400, אז אומרים 400. ואנשיו, בזמן עשיו לא היו הרבה אנשים בעולם. מה אתה אומר? ואנשיו זה מיניבוס. אני מסכים, זה האזור הזה. אז יפה. עכשיו אני שואל, בדברי הימים כתוב וילך המלך וכל ישראל. כמה זה כל ישראל? כמה היית שם שם? 30,000. כן, כן. כמה היית שם? אלפים רבים. עכשיו אני יוצא רגע אחד ורוצה להמחיש, אני רוצה להמחיש איזשהו כלי עבודה. מה? תלוי מה אתה מסתכל. השאלה היא מה אתה מסתכל. המספר פה, הוא מספר איזושהי עובדה שקרה בשטח. בסדר, הלך תמיד עם 400, 600 או 20 איש בתורה. הוא הלך, כבש, עשה מה שעשה שם. מספר בדברי הימים, הוא דברי הימים למלכי יהודה, זאת אומרת הוא כבר רואה בפרספקטיבה מה הייתה הכוונה פה, בסופו של דבר כולם התחברו לזה בסוף. יפה, יפה. אני רוצה להגיד את דבריך, הרב שלמה, אבל לנסח אותם כדי שיובנו עד הסוף. תראו, יש שתי צורות איך להעמיד שני טקסטים שמספרים את אותו סיפור, ואתה אומר רגע אחד, אנשיו, איך אמרתם, מיניבוס. יש לו אנשים 400-600, בואו נשים נהיה נדיבים, נשים 400-600 על עיר לא גדולה, אני נמצא במספרים האלה. אני הולך לדברי הימים, עומד מישהו מבית שני, ברור לגמרי, הספר נכתב בבית שני, והוא אומר, וילך דוד וכל ישראל. אני אומר, הנה, סתירה חזיתית, מישהו פה פישל. או שניהם, או מישהו פישל, יש פה תקלה, זה לא תואם. מיניבוס, 400 או 600 או 20,000 של זאב או צפונה. אני רוצה לפתוח את המחשבה לצורת קריאה שאפשר לקרוא אותה בכל מקום ופתאום לזהות שאתה יכול לחיות עם שני הטקסטים האלה, אבל איזשהו מרחב מכיל אותם. ומה הכוונה? אם אני אשאל על דרך הדוגמה היום, כשניקח את חברון, חזרתנו לחברון במלחמת ששת הימים, עדיין נתונה במחלוקת פוליטית חזקה מאוד. ואני שואל, כן, עם ישראל, זאת אומרת, אם אני אגיד על חברון, עם ישראל חוזר לחברון במלחמת ששת הימים. האם ידיעה כזאת יכולה להיות בעיתון הארץ? עם ישראל חזר למלחמת ששת הימים
איפה יכול להיות כתוב דבר כזה? בין מקור ראשון בשבע ועוד כמה עיתים, נכון? אלה המקומות, הניסוח הזה, עם ישראל חזר לחברון, לא עובר. עכשיו בואו נדמיין לעצמנו, עוד 100 שנה, נהיה אופטימיים שחברון כבר תהיה בקונצנזוס. של מי? זה היום. בקונצנזוס של העם היושב בציון. בואו נקבל כאיזושהי, ככה, נשוטט במקום הזה, שחברון נמצאת בקונצנזוס בעוד 100 שנה. אתה אומר שעוד 100 שנה נהיה. לא, זה יפה. אנחנו וצאצאינו וצאצאי צאצאינו ישבו וישאלו מתי עם ישראל חזר לחברון, ומישהו, האם אני יכול לדמיין את עיתון הארץ כותב בעוד 100 שנה, כותב עם ישראל חזר לחברון במלחמת ששת הימים? והתשובה כן. למה? בגלל שזה כבר בקונצנזוס, כי זה קרה. אם זה קרה בקונצנזוס, ואני עכשיו מסתכל על הדבר הזה בראי התקופה, אז אני אומר, כן, אין נקודת ציון אחרת, היה ויכוח, ואנחנו עכשיו נמצאים באיזשהו מקום, ומחווים עמדה בצורה הזאת. מה שאני בא לומר, זה צורה, אני חושב, מעניינת, לעמוד בטקסטים, לא רק מול העובדות, והכל בדו מימד, לקבל את התלת מימד, כשציר הזמן והתודעה הוא חלק מהסיפור, ואז אתה, נכנס למקום חי, מקום, אני חושב, מאוד מאוד יפה, מרתק, ופה, בדברי הימים עומדים בבית שני ואומרים, ודאי, עם ישראל חזר לירושלים אז, אבל בתקופת דוד, כשאני אומר, ואנשיו, אני שומע, זה לא, ועדיין מתארים את הדברים במקום שהם נמצאים בשלב הזה. טוב, הערה, בואו נמשיך. לא, אבל אני רוצה להסכים עם זה. אני אמרתי את דבריך במילים אחרות, נכון? כן, כן, אמרנו את אותו דבר, אני רק קצת רציתי לפתוח את ה... אז בעיניי הדגש טיפה שונה מאיך שאתה לקחת את זה. בעיניי זה כמו הציירים הפלמים האלה, אתה הולך למוזיאון באירופה או אפילו פה בירושלים, ואתה רואה את דוד, ופתאום דוד הוא בלגי. הוא בלונדיני, מטולטל, הוא לבוש בבגדים של המאה ה-17, יש לו באמת יותר מדי בד על עצמו ושכבות, והוא כולו תפנוקים, וזה. כי ככה נכון לצייר להבין, א', מלך, לא יכול להבין, מלך, ואת המילה יפה עיניים, כל מיני מושגים שהוא מוצא בכתוב. אז ברור לו לגמרי שאם דוד הוא יפה עיניים והוא מלך, אז הוא נראה כמו ספוגית. כן, כל המראה המגוחך הזה, שברור לגמרי שלא שייך למזרח התיכון בכלל. עכשיו, אני מסכים, יושבים אורחי דברי הימים, שעבורם בית המלוכה ושושלת המלוכה היא עובדה קיימת, וברור לגמרי שאם מלך, זה כמו בדיחת הדוסים הישנה שאומרת, מניין אנחנו יודעים שאברהם אבינו הלך עם כיפה, שנאמר, וילך אברהם וכי יעלה על הדעת שהוא הלך בלי כיפה, זה הלך עם כיפה. אז זה בדיוק זה, אם הולך מלך, אז עם מלך הולכים 400 איש, אבל אם ננסה, טוב, אני חושב, מהי נפקא מינה? מהי נפקא מינה? הנפקא מינה היא, האם דוד כבר לגמרי מלך? לפי התיאור או שהוא עדיין צובד את עצמו? או מאיזה סיבה אחרת, זה אנשיו, ויש פה אמירה, זה אנשיו ולא כל ישראל, ויש פה אמירה מכוונת. אני חושב שהכתוב יפרש את עצמו בהמשך, למה הוא הלך פה לאנשיו, והפרספקטיבה של דברי הימים, מאוד סיבות, היא נמצאת במקום אחר. אבל הנפקא מינה לעניין דוד המלך, אם באמת מדובר עדיין ב-20-30 איש, סימן שעמוק בלב, הוא עדיין נשאר באופוזיציה, בחוויה שלו. הוא לא מלך שבטוח לגמרי במעמדו. הוא עדיין... בוא נהיה כרגע עם העובדות שהוא בא עם אנשיו. למה? בואו ניתן לכתוב. ג'קי, למה הוא עשה את זה? אתה צודק? כרגע קראת את החמישה פרקים הראשונים, לא? אז איך אתה יכול להגיד דבר כזה? למה? ויבואו כל שבטי ישראל לדוד חברונה ויאמרו לאמור, הננו עצמך ובשרך, אנחנו גם אתמול גם שלשום ואת שאול, הנה הם קולטים איתו ברית, רוצים מביא את ישראל, ויאמר השם, נתתי להם מישראל, כל זה אומרים לו כל ישראל, ויבואו כל זקני ישראל למלך חברונה ויכרות להם המלך ברית.
אחרי כל הדבר הזה אתם אומרים שדוד המלך מה, חזר לעוד איזה 400 איש? בואו נגיד, אני הולך איתך, להזכירך, 4 שנים אחרי שבגין נבחר, עדיין צעקו בגין לשלטון. זאת אומרת, גם הוא לא זכה. כלומר, הם לא הפנימו את זה. גם סניליות, לא הפנימו. אבל אני חושב שעם כל הטקס הזה, הייתי מת להיות זבוב, לא על הקיר, הייתי מת להיות זבוב על הצווארון של דוד ולהבין האם הוא מאמין להם או שהוא אומר פתח פתח. בואו נהיה כרגע עם אנשיו וניתן לכתוב לפרש את עצמו. בואו נמשיך. וילך המלך ואנשיו ירושלים. איזה מילה חסרה פה? ירושלים. למה לא כתוב וילך? מה זה וילך ירושלים? כמו בן גוריון, נכון? נוריד את ה... ירושלים מה צריך להיות כתוב? וילך המלך ואנשיו אל ירושלים. אני מבין, וילך אל, וילך ירושלים. כשמשמיטים את האל הזה, מה כמו אומרים? איזה נחישות כזאת, נכון? לא, כי לא כתוב ירושלים, וילך ירושלים אלא יבוסי, ככה כותבים לי. וילך המלך ואנשיו, יש הכוונה היא לא ללכת לירושלים, הכוונה היא הוא הולך, זה לא, אבל עדיין אני אומר, הוא הולך, בעצם בכתיבה מלאה היה צריך להיות כתוב וילך המלך ואנשיו אל ירושלים, אל היבוסי יושב הארץ. זה פרשנות למה שכתוב פה. מאיזה סיבה המקרא משמיט, וההשמטה הזאת כמו לוקחת אותנו לאיזה מקום של נחישות. וילך המלך ירושלים, בלי לעבור את המילה שמתווכת, בלי תיווחים, איזה מין מפגש אותנטי יותר, אבל בואו נמשיך, שימו לב. וילך המלך אל היבוסי יושב הארץ. עכשיו שימו לב, ביבוס יושבים אנשים הרבה שנים. בכניסה לארץ יש את עיר יבוס, תקופה קצרה מאוד. שבט יהודה בתחילת ספר שופטים כובש את העיר, אולי אפילו רק את החלק שבחלקו, את חלקה של העיר. העיר היא עיר גבול, וכבר בספר שופטים במעשה פילגש בגבעה רואים זה עיר נוכרית, עיר של יבוסים. היבוסים יושבים במקום הזה בעצם, אפשר לומר, רוב התקופה. אם אני לוקח יציאת מצרים, כניסה לארץ ועד התקופה הזאת, אנחנו קנה מידה של 450 שנה כבר. לא, למעלה מ-400 שנה, 480 זה בניית המקדש מהיציאה ממצרים. בכל אופן, למעלה מ-400 השנה עוברים כשהיבוסים יושבים במקום הזה, אגב, בתוככי, בליבה של מדינת ישראל של אז, בין בנימין לבין שבט יהודה, ממש בלב הממלכה. והנה דוד הולך ירושלים, ואנחנו יודעים שמהפרשייה הזאת צומחת עיר דוד וצומחת ירושלים כעיר בירה שלנו. יחד עם זאת, אני שואל, מה זה אל היבוסי? קראו את זה בלי ידיעות מוקדמות. כשכתוב וילך המלך אל היבוסי, מה היה שם? לדבר. המילה אל היא מילה שמספרת על הדדיות, לא על. ויבואו על העיר בטח ויהרגו כל זכר. כשאני בא על, אני בא מעמדה של עליונות. כשאני בא אל, אני בא לדבר. עכשיו, עם מי אני מדבר? אני דוד, עם היבוסי יושב הארץ. עכשיו תגידו לי אתם, מה ההבדל בין היבוסי יושבי הארץ לבין יושב הארץ? איש אחד. יושבי זה רבים. יושבי זה רבים. היבוסי יושב הארץ. עם היבוסי יושב הארץ. העם. אין לי פה הצבעה על מלך דווקא, ובעצם אני אומר, רגע, יש פה עם, ולעם הזה קוראים יבוס, והוא יושב הארץ. עכשיו, כשדוד בא אליו ומגדיר, היבוסי זה אנשים על פניו, יש 6, זה הישות הלאומית. הישות הלאומית, נכון. אגב, כאן גרים 7 עממים, שבניהם, אבא שלהם קראו לו כנען, ואחרים כולם הם בניו של כנען. אתם יודעים את זה? 7 עממים זה כנען ו6 מבניו. 6 בניו, אלה העמים פה. אז אם כן, עכשיו אני שואל, החיווי הזה, ההליכה של דוד אל היבוסי, לדבר עם היבוסי, יושב הארץ, אני שואל את דוד, תגיד לי, מה מעמדם של האנשים האלה, היבוסים בירושלים? מה הוא יגיד לי? יושבי הארץ. יושבי הארץ. יושב הארץ. יושב הארץ. ומה הכוונה? היבוסי
הוא יושב הארץ. הוא הבעלים. אני זוכר, אני זוכר כשהיינו בשנים רבות מילואים, עשינו פעם בעזה ופעם ביהודה ושומרון, הרבה מאוד בעזה, וכשהיה נאמר בקשר לפעמים הביטוי מקומיים, אז היה הוויכוח הפוליטי ככה צף מיד על פני השטח. כשאתה אומר מקומיים, מה אתה אומר? ילידים. הם מקומיים, כמו אנחנו אורחים במקום הזה. כאילו הם נולדו. יפה. כאילו הם, זה בעצם לדבר על זכותם גם. אבל זה תמיד, בגלל המילה נייטיבס, המילה הזאת היא כפולת משמעות. כשכובש מגיע למקום ואומר נייטיבס, הוא מצד אחד אומר הם היו פה לפניי, מצד שני הוא אומר ועד שלא הגעתי לפה הם תפסו מקומיים, אבל זה ילידים ומקומיים, אתה צודק. והביטוי יושב הארץ, מה אתם אומרים עליו? הם באו ממקום אחר. הם יושב הארץ, רב קטן וזה עם המסבר, לא, יושב הארץ פירושו אני, מה? הם כאילו הם באו. הביטוי לשבת, הם פה לפניי, זה ברור. ולדוד יש כבוד כלפי זה. אין פה ספק. אבל אותי מה שמעניין, זה כמה הם גדולים. כי אם הם מיעוט כמו המיעוט הערבי, אז דוד עושה פה מעשה מאוד מאוד ביטחוני, מתבקש, ריאל פוליטיק. אם הם מיעוט כמו הצ'רקסים, אז דוד הוא הומניסט, אציל נפש וגיבור. וזאת השאלה שאני עדיין לא מצליח למצוא תשובה. האם היבוסים הם תופעה פולקלוריסטית מעניינת אך באמת חסרת משמעות צבאית, או שמדובר פה בחבורה שאם אתה מתעלם ממנה אתה לא רק מנוול, אתה גם טיפש לא קטן. זאת השאלה הגדולה. כן, אז אני חושב כי אנחנו הרי, אני רואה אותך, אתה הבאת זר מהבית, ואתה, כולנו מחכים לרגע שבו נניח לראש ונשאיר לו דוד מלך ישראל וכו'. אבל באמת, כדי שלא רק נגיד שהוא היה גיבור, הוא קרא לדרור, אלא גם שדוד הוא שלנו והוא אכבר גבר, אני רוצה באמת להבין מי הם היבוסים? תראו, היבוסים זה עם שיושב, הוא משבעת עממים, ככלל אין עוד עמים רבים במקום. מה? כל מקום שכתוב יושב, שלא כמו גר, זה בן אדם יש לו אנשים שלו זכויות, פה, הוא תקוע המילה פה, ישיבה, הוא חי פה, נכון, הוא המילה יושב בארץ, הישיבה הוא מגלמת לא אומר. קביעות, היא מגלמת שייכות, והזיהוי הזה של יושב הארץ הוא כמו מבחינת דוד להגיד, אני בא לכאן, בניגוד לפשטים, פשטים לא כתוב עליהם בשביל. אני בא לכאן ואני מתחיל בדיבור איתכם, אני לא בא לכבוש, אני לא בא להרוג, אני לא בא לפגוע, אני בא לדבר, ובנקודת המוצא שלי שאתם יושב הארץ. יושב הארץ זה אומר שיש לכם זכויות. עכשיו, לשאלתך ג'קי, זה לא מדובר פה על עיר, אבל עיר אסטרטגית מאוד, עיר שדוד בעצם רואה בה את מקום הבירה, ומדוע הוא בוחר בה, זו שאלה נוספת, אבל כמשפט אני אומר, זו עיר תפר שהייתה בין ממלכת ישראל וממלכת יהודה, היא גם בשטח של זה וגם בשטח של זה, ואולי מעין הביטוי בתהילים, שאנחנו אומרים אותו בהלל, אבן מעשו הבונים עד כה. המקום הזה מעשו בו כולם. למה? כי שבט יהודה ושבט בנימין היו מסוכסכים שנים רבות. אז כשאתה הולך לשני שכנים מסוכסכים ואתה מסתכל מה קורה בחלקה שהיא ביניהם, מה תראה שם? עזובה. עזובה. למה היא עזובה? כי זה ביטוי לעובדה שאין בינינו דבר, זו החצר האחורית שלי וזו החצר האחורית שלך, ושתי החצרות האחוריות האלה נפגשות במקום עזוב, במקום שאף אחד לא מסתכל עליו. באמת בלב ליבה של ממלכת ישראל המורחבת יושב לו עם יבוס במשך 400 שנה ואף אחד לא מסתכל עליו. והעובדה שאף אחד לא מסתכל עליו וכולם נותנים לו לחיות במקום הזה קשורה לעובדה שהמקום הזה לא מעניין אף אחד. אבל הנה דוד בא, ומכל מיני סיבות שקצת אנחנו רומזים עליהם, ככה משוחחים איתם, מחליט שהמקום הזה הופך להיות הבירה.
המקום. אותו מקום שהיה, כשאני רואה כל ממלכה לבד, אז הוא בחלק האחורי, אבל כשאני הולך למחנה המשותף, זה הופך להיות המקום שמספר על המחנה המשותף. רצית להגיד משהו? כן, שלגבי היבוסי, שהם כנראה כן היו עם מאוד משמעותי. כי כשהמרגלים חוזרים, ככה במדבר, כשהם חוזרים ואומרים, הם מתארים את יושבי הארץ, והם אומרים, קודם כל, העם היושב בארץ זה ביטוי יושב ביחיד, הם עם בעיניהם והם מאוד מאיימים, והם אומרים שהחיתי היבוסי והאמורי יושב בהר. כאילו, כנראה שהם התפרסו על כל זרת ההר, זה לא איזה עיר קטנה בפינה נידחת. הם כנראה היו מאוד משמעותיים, והם גם לא היו לבד, הם היו שלושה עמים ברצף. קודם כל זה נכון מה שאת אומרת ביחס לתקופה ההיא. מאז היה יהושע ומאז היה שאול, ומאז אנחנו לא רואים מקומות נוספים שיושבים שם 7 עממים, לפחות כמה שאני יודע אין תיאור כזה. זאת אומרת, קרה משהו מאז והם נשארו לא בסביבה כל כך רחבה, אבל המקור הוא מקור חשוב. בואו נראה עוד קצת. צריך לזכור מיהושע לדוד קרה משהו. כן, נכון. כבשנו מאז ונכנסנו לארץ ושם זה טוב. שימו לב, אם כן, קורה פה דבר מאוד מעניין. דוד בא אל ירושלים ובא לדבר. עם מי? עם היבוסי, עם היבוסי, יושב הארץ, ועכשיו הוא בעצם מדבר איתו. אני שואל, מה יש לך להציע לנו? מה הוא באמת רוצה לדבר? מה יש לו לדבר? עכשיו, מה שאני רוצה להגיד, שבמילים האלה מקובל, ברגע שדוד אומר, אתה יושב הארץ, מה הוא במילים אחרות אומר? אני בא לכאן, ועוד רגע נראה, אני בא לכאן לכונן את עיר הבירה שלי, ואני קורא לך לדיבור כיושב הארץ. במילים אחרות, מה אומר דוד? זאב, איזה אמירה משוקעת בנקודת מוצא? הסכים שתתפנה מפה יפה, ואם לא אני אהרוג אותך. אם אתה יושב בארץ, איך אתה מדבר עליו? לא, אני רוצה להבין. אם הוא יושב בארץ, אני שואל, מה? הוא רוצה לכונן שם את הממלכה שלו. קודם כל, אני שואל, אם הוא מתייחס אליו כיושב הארץ, תקשיב למילים, יושב הארץ, לא יבוסי, יושב הארץ, פירוש הדבר שבנקודת המוצא של הדיון אני מקבל את מעמדך כיושב הארץ. כלומר, אתה תקבל פיצויים על העזיבה, אנחנו נפנה אותך לקרבין. חברים, אתם חוטאים לפסוקים. שנייה, אתה שומע את השאלה שלי? כן, כן, אני שומע. אני לא יודע. אבל בואו הוא לא מתעלם מזה. הוא לא מתעלם ולא רק לא מתעלם. ברגע שאתה אומר, אתה יושב הארץ, חכה, עוד לא אמרנו כלום. הוא מחזק אותם ואומר... חבר'ה, אתה יודע מה? אותי מה שמעניין, אותי מה ש... אני לא יודע. כי אותי מה שמעניין זה איך היבוסי מבין את הפנייה של דוד. זה התשובה. ואיך היבוסי מבין את הפנייה של דוד. זה די ברור. עוד רגע נראה את התשובה שלו, אבל לפני כולם. יש סיפור מצוין, אתם יודעים, כשהחללית אפולו התכוונה לטוס, אני חושב, למאדים, היה איזה מין דיבור כזה, היה איזה מין פרויקט כזה. הם רצו ללמד את האסטרונאוטים אין ספור של שפות, למקרה שהם יתקלו בחייזרים, הם יעבירו להם מסרים בכל השפות שיש בכדור הארץ, ותוך כדי האימונים של הצוות, הם גילו שבבסיס ביוסטון עבד בתפקיד משקי אינדיאני זקן מהנבחוס, אז הם ביקשו גם ממנו את שפה. כן. זו שפה אגב שהשתמשו בה במלחמת העולם השנייה, כן. הקוד האמריקאי. כן. אז הוא בא, אז הוא לימד אותם איזה 2 משפטים בשפת השבט שלו. אחרי תקופה שאלו אותו מה אמרת להם, אז הוא לימד אותם את המשפט שאומר אל תאמינו לאף מילה שאנחנו אומרים. אנחנו באים להפוך את הארץ שלכם לשממה ולבזוז אתכם. זה משהו, זה מה שאתה מבין שעושה פה דוד. לא, אני מבין שזה מה שמבין היבוסי.
הוא אומר בואי נע. אבל עוד לא הגענו ליבוסי, אנחנו כרגע מה אומר דוד? אני אומר מה אומר דוד? דוד בא אליהם מבחינתו בטוב. אבל היבוסי לא נולד אתמול. אז בוא נקרא את התשובה שלו, אבל עוד שניה נגיע לתשובה שלו, נראה מה הוא עונה, ניתן לו לפרש את עצמו. שנייה, לא, לפני שאנחנו מתלהבים. אתה יודע, היינו בלבנון, אתה ואני היינו בלבנון, ותמיד היו בינינו חיילים שהחביאו סוכריות בפאוצ'ים. תמיד יש להם, יבואו ילדים בדמור, אני הוציא להם שוקולדות וזה, ואז פתאום אתה נזכר שעל גבי הסוכריה שמת את הרימון, ואז אתה מוציא את הרימון להגיע לטופי, אבל אין פה רימון, והוא בורח ממך. אבל אין פה רימון. לא, אבל הוא רגיש. ועוד הפעם, בואו, לפני שאנחנו מתלהבים, אנחנו פה באמת, יש פה איזה כוננות כינורות. היבוסי לא מתלהב. אני רוצה להזכיר לך, היבוסי אומר אוקיי, הוא עוד הפעם שולח אליי את המשלחות האלה, ואתה יושב בארץ, ואני מת על התרבות שלך, ויש לי בבית דרבוקה, וכל הקשקושים האלה. שמענו את זה, ותרבחו בהכל, בסדר. עכשיו, זה נורא נחמד שאתה מוכן לטעום מהמופת. אבל אני מכיר אותך, רבק, אני מכיר אותך. והוא עונה לו תשובה ניצחת. הוא אומר לו, עם כל הכבוד, לא תבוא הנה. מה? לא תבוא הנה. אתה לא שם את כף רגלך על פה. היבוסי בוחר לומר את זה במשפט שככל הנראה ביבוסית נשמע יותר מצחיק. פסחים בעברית. ביבוסית אומרים את זה עם פסחים ועברים. אבל בגדול, גם היועץ הכי אשכנזי בפמליה של דוד אמר לו, אחי, הוא אמר לך לא. אני לא הבנתי בדיוק את הקטע עם הפסחים, אבל לדעתי הוא אמר לא. טוב, חברים, כלומר, עוד רגע נגיע לפסחים. אבל בואו נעשה סדר ונאמר ככה. קודם כל, נקודת המוצא של דוד, מלך, צעד ראשון, הולך אל היבוסי, יושב בארץ. ואם אני מקבל שהתנ"ך זה לא עיתון, בניגוד לעיתון או לאדם שמספר על עצמו, הוא יכול להגיד, אני הלכתי עם הרבה כוונות טובות ולומר הרבה דברים, אבל יעמוד פרשן בצד ויגיד, יפה מאוד, זה מה שהוא אומר, אבל זה לא האמת, או ייתן את הפרשנות הנכונה, מה מניע אותי. ההנחה שאני מקבל אותה, שהמקרא הוא לא רק מספר את העובדות, הוא מספר גם את תנועת הנפש, את הלחן. אני עומד לבוא לירושלים, לבנות פה עיר בירה, ואני מכיר בזכות שלכם להיות במקום הזה, אבל יש פה מדינת ישראל, יש פה מדינה ריבונית, זה חלק ממדינת ישראל, זה ברור לגמרי, אתם מיעוט פה, אנחנו לא נפגע בזכויותיכם, לא כיחידים ואפילו לא כאיזושהי התאגדות, ואני לא רוצה לקרוא לה בשם אוטונומיה כזאת או אחרת, אנחנו נכיר, אבל אני מבקש שתבין את הסיטואציה. אנחנו עכשיו עומדים לבנות פה את עיר בירה, והמקום הזה הוא חלק ממדינת ישראל, ואתה תקבל, או אתה היבוסי, ואתם היבוסים כעם, תקבלו מקום משמעותי, ואני לא בא בכוח, אבל אני מבקש להגיע לאן שצריך להגיע. זה מה שאני, אחרי הכל, אני רואה את המילים האלה כתובות. כל זה מהמילה יושב? לא, גם אומרים לו, לא תבוא הנה. עוד רגע נראה, כן, כל זה, וילך המלך אל היבוסי יושב הארץ. המילה יושב הארץ ביחס ליבוסי היא מילה שמכירה במעמדו כיושב הארץ, ומפה מתחיל דיאלוג. אתה רואה שהם מדברים ודוד נגמר, אין דיאלוג. הדיאלוג נקטע בתחילתו. במקרא הבא. עוד רגע נראה את הקטיעה ונראה מה הקטיעה. אולי, אני חשבתי שזה הפוך אולי, כי אולי ביושב הוא מדבר אלינו, אל העם של דוד, כי התורה מלאה במקומות שבהם, אם זה הגר למשל, צריך לשמור על הגר. הגר הגר בתוכך וזה. אז הוא אומר לחבר'ה, זה לא גר, זה יושב, אותו אפשר לתקוף, כאילו, ואז זה יושב אולי גם עם העניין של כל מכה יבוסי, אז זה פרשנות אחרת לגמרי, למילה יושב. לא הבנתי, אתה אומר שיושב הארץ, לא יודע, כי הם מאוגדים, יש להם כוח צבאי, יש להם מבצר, זה לא גר שהוא חלש ובודד ואצלך ואתה מחויב לדאוג לו,
אלא הוא גורם שיש לו משמעות פוליטית. כאילו האמירה יושב, אתה אומר האמירה יושב היא כלפי היבוסי, אני מכבד אותך, אתה פה. אני אומר אולי האמירה יושב היא בכלל כלפי העם, פנימה, דוד פנימה אומר זה יושב, זה לא גר, אנחנו נקוף אותו. ואנחנו מה נעשה? נקוף אותו. הוא יושב לנו פה. אבל רגע אחד, וילך המלך ואנשיו ירושלים, אמרתי הפרשייה הזאת היא, אנחנו הולכים אליה בקריאה מאוד דקה. הביטוי אל, אתה שומע פה הדדיות, אתה שומע מילה של מלחמה? אני שומע פה מילה אחת לעומתית, והיא המילה ירושלים. מבחינת היבוסים, למקום הזה קוראים יבוס. כן? השניות הזאת קיימת כל הזמן, אנחנו גם מכירים את זה במפגש של אברהם עם מלכי צדק. שיש לו משחק באיך אני קורא לאלוהים. ההוא אומר קונה שמיים בארץ, והוא אומר אל עליון, ואברהם עושה סינתזה ביניהם, והוא אומר לו, הוא גם אל עליון, והוא גם קונה שמיים בארץ. אני תופר את האמונה שלך הכנענית עם האמונה שלי, ואני מציע לך סינתזה. לדוד יש כבוד, אבל ברור לדוד שכרגע אנחנו במהלך היסטורי, והמהלך היסטורי הזה הוא הולך להיות לקראת פחות יבוס ויותר ירושלים. זה ברור. הוא אומר לו, אני לא הולך למחוק אותך, אני לא הולך להיות כמו המנובלים האלה, שכשהם מגיעים הם לא משאירים אחריהם כלום. אבל בעל בית אחד הולך להיות פה. מיעוט. כאילו, אתם תהיה מיעוט. או שאתה... זה... לא, It's either my way or the highway. בגדול, זה מה שהוא אומר לו. לא, הלכת צעד אחד נוסף. אני רק אומר... לא, כי היבוסי, משום מה, היבוסי מבין טוב מאוד מה דוד מתחיל להגיד לו. ואם אני מבין טוב את המספר המקראי, המספר אומר לנו, היבוסי לא רצה לשמוע. הוא אמר לו, אדוני, כובשים נאורים כמוך מגיעים לפה בערך כל שבועיים, והם תמיד מתחילים בדיבורים נורא יפים, בשבחי המופלט. סליחה, אבל זה תכף מגיע לאולטימטום. והאולטימטום אומר שירשו לי פעם בכמה זמן לחיות את חיי ולחוג את חגי, אבל בגדול הטנקים שלך ישבו לי פה. אז אני רוצה לטעון שהמילים, מה? גם דוד לפני שנייה הרג את גוליית, שגם הוא היה יושב לא, בארץ באיזשהו... הוא פלישתי. אני חושב שבאמת לאורך כל התנ"ך, הכנענים ובניהם הם יושבי הארץ, הפלישתים הם כפתורים, הם באו מקפריסין, יש להם עדיין... היבוסי פה, ומאז שהוא פה בערך, מאז שהוא מכיר את עצמו כ-1500 שנה קודם, הפלישתים גם פה, והם ישבו בארץ, ודוד בא, זה אותו דוד, בא ומגרש אותם, ושאול שמת לפני שנייה, והבן שלו זה, דוד לפני רגע הרס גם את ההסכם הזה, בצורה כזו. איך היבוסי אמור לבוא ולכבד את הבן אדם שמציע לו? איזה הסכם הוא הרס? עם בני שאול. הסיפור הזה עם בני שאול קרה? בני שאול עוד לא קרה. בני שאול זה סיפור מאוחר הרבה יותר, זה בסוף תקופת דוד. ואנחנו בלימוד גם האחרון, ואנחנו בעיצומם של כמה מפגשים שהנושא זה מערכת היחסים בין דוד לבין העמים מסביב, ומה שראינו שדוד יש לו דיאלוג, ומה שאמרת זה גם חלק מהדיאלוג שלו עם הגבעונים. הגבעונים תובעים משהו והוא הולך איתם ומשתף אותם בצרה והולך למשהו משותף יחד עם עם אחר. זה דווקא מקום של... אולי אחת הדוגמאות החזקות ביותר לדוד שהולך למקום של אמון. שוקי, אני חושב שעד היום, עד היום נדמה לי שאנחנו מעט מאוד דנו פה בציטוטים מתהילים, והכנסנו אותם לדיון על דוד ועל איך בערוב ימיו הוא עיכל את הדברים האלה ונתן להם ביטוי שירי בפרקים שבוודאות שלו. ואני חושב שבינתיים דיברנו על פסוק אחד, אין בעוון חוללתי ובחטא יחמת נעימי, שדיברנו על הולדתו של דוד ועל הנסיבות האלה.
מאז שהתחלנו לדבר בשבוע שעבר על כאילו מוסר הלחימה של דוד וכולי, והדיפלומטיה של דוד מול עמים עוינים, הפסוק שדופק לי בראש זה באמת אני שלום וכי אדבר הם על המלחמה. אני חושב שבין אם נסכים איתו או לא, בחוויה של דוד, הוא מגיע לפה עם חלום וחזון חדש, הוא מגיע עם איזה ארגז כלים מפויס, אבל הוא או מקדים את זמנו, או בכלל מגיע למקום שבו השפה הזאת לא יכולה לעבוד. והוא מגיע ליבוסי, והוא מגיע לאלה, והוא אומר להם, חבר'ה, אפשר פה להפריח את השפה. אנחנו יכולים לשלב זרועות, ולבנות קריאה אקדמית, וכאלה וזה. והם אומרים לו, וואלה, ג'ינג'י, כנס בו. ודוד יום יום חוזר הביתה מתוסכל, ואומר, איזה ברברים, איזה חולרות. ונדמה לי שמה שקורה פה, הוא באמת, הוא עבד על הדיאלוג, יש לו איזה קואוצ'ר, והוא אומר, הוא יענה לי ככה, אני אגיד לו, אני מכבד גם את זה, אפשר לדבר גם על זה. ואחרי כל החזרות, היבוסי לא נותן לו לגמור את הקפה. היבוסי, כן, היבוסי אומר לו, ובאמת, אני חושב, לא, זאת אומרת, הוא מגיע עם המון נכונות לדיאלוג, אבל באמת כמו עם משה מול לא פרעה, מול המואבים, מול האדומים וכולי, הוא נותן להם דיאלוג, סליחה, נותן להם מונולוג ארוך, משה. אנחנו נבוא מפה, נלך משם, בדרך המלך נלך, לא נשתה מי באר, זה, נקנה לך הכל במחירים כפולים, אתה יודע מה? אנחנו נוסיף את הלג שלך, אנחנו באמת, זה ישתלם לך, ואנחנו נהיה נורא נחמדים, נורא וכזה מונולוג, והתשובה היא... לא. ככה. לא, זה כאילו... משה מדבר, בסוף הוא אומר לו, נאי. אותו דבר פה. לזה אני חותם, אבל בואו, אני באמת אך מההמשך והזמן שלנו. תראו, שוקי, אני קצת מתייחס לדבריך, אבל אני רוצה, תכף אנחנו נצטרך לסיים ושנסגור איזשהו מעגל לפני יום ירושלים, אז תראו. המילים האלה זה לא מילים של מלחמה, איך שלא תבשלו, וזה אני אומר שוקי. זה לא מילים של מלחמה. ההליכה של דוד מתוארת אל היבוסי יושב הארץ, ואני חושב שאני מזמין לשהות עוד במקום הזה ולראות שהוא בא ומקבל את מקומם עם השלכות מאוד מאוד רחבות לדבר הזה והתבוננות על ירושלים. עכשיו שימו לב מה התשובה שלהם, וג'קי היטבת לבטא אותה. ויאמר לדוד לאמור, לא תבוא הנה. קודם כל לא, המילה לא. והתחבטו הפרשנים במשמעות. לא תבוא הנה, אומר מה? אין מה לדבר. עכשיו, אין מה לדבר. אולי הפסוק הכי ברור בתנ"ך. אני חושב שמצאנו את הפסוק הכי ברור. קיצוני. מה פתאום? הבן אדם פה, הם יקנו תנאי. עוד רגע, אני בכוונה עצרתי ואני שומע. אני אוהב לשאול, כי אני חושב שזה נכון לשאול. עוד רגע נגיע לתנאי, הרב שלמה. עוד רגע נגיע לתנאי, אבל לפני כן, לא תבוא הנה, מה זה אומר? היה תנאי מאוד קשה. יפה, זאת אומרת, דוד... השאלה היא באמת, האם כי בשיחת עברים והפסחים מדובר בתנאי, כלומר באיזה מהלך, לא, במהלך שאפשר, או מדובר בעלבון מהסוג שמתכתב עם לגזור את הגלימות הטטוסיק ולהוריד חצי זקן. לכן הם היו שנואי נפשו, אחר כך... זהו בדיוק. אז אני אומר, אותה תנועה שראינו בפעם הקודמת, שדוד קורא לשלום והצד השני לא מבין את השפה, אנחנו רואים אותה גם פה, ומה שאני רוצה לומר... אבל מה תגובתו של דוד, התגובה של... אז עכשיו בואו נראה, בדיוק בואו נראה. שימו לב, אז אם כן... טוב, ויאמר לא תבוא הנה, כי אם הסירך העברי והפסחים. ואז בא המספר המקראי, ואומר, לאמור, פירוש הדבר, לא יבוא דוד הנה. כמו עומד מהצד ומנתח מה שקרה. במילים אחרות אומרים לו אנשים, ופה הייתי הולך, אני חושב שצודק
יגאל ידין בספרו, בפרשנות שלו לתיאור הזה, הוא גם מביא דוגמאות כאלה. יגאל ידין, נכון? ואני לוקח אותה גם עוד צעד אחד למקום של הפשטה. הוא טוען שהם בעצם עמדו שם כחלשים, לא כחזקים. אני חושב שכל מי שקורא את המפה, דוד איחד את הממלכה, יש לו 12 שבטים. אמנם מאיזה סיבה הוא בוחר באנשיו, אף על פי שהוא יכול לבחור בפורום הרבה יותר גדול, וזו בחירה. הוא בוחר באנשיו, אבל הוא יכול עכשיו לכבוש את ירושלים בהליכה. כל מי שהולך לעיר דוד רואה עיר קטנה, העיר התחתונה של היום. אנחנו מדברים על מאות בודדים של אנשים שנמצאים שם, יש לו 12 שבטים, עוד מעט הוא יוצא למלחמות שתיארנו במרחב המסופוטמי ועושה סדר עולמי חדש, מה שנקרא, קטן עליו לגמרי לטפל בהם, במיוחד שמקורות המים שלהם מחוץ לעיר, אתה סוגר, מחכה וכפרי בשל יש לך אותו ביד. ודוד בעצם עומד פה כחזק מול הקבוצה הזאת שיושבת, והם אומרים, על גופתנו המתה. אם כבר ננסח את זה במילים שלנו, על גופתנו המתה אתה לא נכנע. בא דוד ואומר, אני מכיר בכם כיבוסי, אני מכיר בכם כיושב הארץ, אבל גם אני מכיר בזכות שלי כריבון לקבוע את העיר בירה שלי במקום שנכון ובמקום שבשיקולים מדיניים, רוחניים, אחרים הזכות שלי, ואני אשמר על זכויותיכם. עומדים ואומרים, לא תבוא הנה. אתה רוצה לבוא? בבקשה. אומר יגאל ידין, שמים שם עברים ופסחים, ואומרים, הדרך אלינו, דרך הריגה של אלה. אתה רוצה לכבוש? הנה, שמנו אותם, כשאתה תרצה להיכנס, אתה תירה חיצים, אתה תנסה להפיל חומה, או תנסה לעשות את צעדיך הצבאיים. הנה האנשים האלה שמנו אותם, את הגן ילדים הזה שמנו, על גופותיהם של אלה אתה תכבוש את העיר. כך אומרים לו האנשים, ואם תרצו, הם בעצם מספרים אולי בצורה המרתקת והעמוקה את הסיפור של עצמם. אנחנו העברים והפסחים. העיוור זה אדם שלא יכול להילחם, כי הוא לא רואה. יש לו כישורים פיזיים, אבל הוא לא רואה. הפיסח רואה, אבל אין לו יכולת פיזית. ויש פה איזה מומים שהופכים אותנו קטנים על ידך. אתה איחדת ממלכה, יש לך עכשיו... אולי גם קצת רומזים, עיוור ופיסח ביחד, אבל אנחנו קטנים ואין לנו יכולות, ואנחנו יושבים ומאבדים את המקום שלנו לעצמנו הרבה שנים, ובעצם אומרים, לא תבוא הנה, ואם אתה רוצה, על גופותינו. שמנו את העברים והפסחים, והעברים והפסחים זה תמונת מראה שלנו, של עצמנו. אנחנו העברים והפסחים, בבקשה. אתה חזק עם כל המטוסים, בבקשה. קח אותם, תערוב, תעשה מה שאתה רוצה. הם אומרים לו, אדוני, אתה יכול לקחת את המקום הזה, אבל אתה יותר לא תהיה דוד, אתה תהיה גוליית. זה מה שהם אומרים לו, בסופו של דבר. בדיוק זה מה שהם אומרים. הם עושים, זה גולת שכן ממש. עומד המספר המקראי ואומר לאמור, וכמו אומר, המספר המקראי אומר, וואו, מה הם עשו לו? תקעו אותו לאמור, פירוש הדברים, לא יבוא דוד. דוד, מה הוא עושה? מה הוא יכול לעשות פה? אין לו יכולת לחצות את הקו, והסיבה שאין לו כוח לחצות את הקו זה בדיוק הציר המוסרי הזה שבעצם עומד. אני מכיר בכם כי יבוסי וכיושב הארץ, אבל תבינו שמדינת ישראל הולכת לאיזשהו מקום ותשתלבו בסיפור. הם עומדים ראש קטן, סליחה, לא תבוא הנה, אתה רוצה על גופותינו המתות. והנה את הפסוק הראשון סיימנו, שבעצם וואו, לאמור פירוש הדבר לא יבוא דוד הנה, מה עושים? לפני שמסיימים אני עובר לפסוק השני מהר ואומר, וילכוד דוד את המצודה. במילים אחרות, מה עושה דוד? תוכנית ב', זאת אומרת, אכן תקעו את דוד. אני לא הולך רע מאוד, אבל מבחינתי שימוש כזה בכוח, שהעיקרון של להכיר בזכויות שלכם פה מבחינתי זה עיקרון שלא תלוי בהתנהלות שלכם, ואם אתם החלטתם שלא, אז אני עכשיו הולך צעד אחד אחורה, אני לא לגמרי נסוג, אבל אני לוחד, יש פה חלופה, וילכוד דוד את עיר דוד, את המצודה, וזה לא ירושלים, הליבה של ירושלים, אני את הפרברים של ירושלים, את החלק התחתון, את העיר התחתונה אני כובש,
קורא לה עיר דוד ומסתפק בשלב זה ולא קורא לה ירושלים. ולא קורא לה ירושלים, אחרי זה יקראו לה ירושלים, אבל הקריאה ירושלים היא כמו מעין יהושע שעומד מחוץ ליריחו, ויהי יהושע ביריחו, במרחב של ירושלים, אבל במקום המדויק לא קוראים לה ירושלים. כן. הוא לא באמת לוחד את החומרים, הוא לוחד את המעיין, הוא לוחד את החיים של העיר. כאילו יופי שהוא לקח את הצדדיות, אבל אנשי העיר למעלה, עם כל הכבוד, לא הצליחו לחיות בלי המעיין הזה. הוא בעצם אומר, סבבה, אני אכבד אתכם כיושבי הארץ, אבל אני פה הגבר ואתם חייבים לעבור דרכי. זה לא כזה הומני, זה לא בהכרח כזה הומני. תראי, אני כרגע רוצה להזמין את כולנו, קודם כל להמשיך בפעם הבאה. אתם במתח נגיע ליום ירושלים עם חצי דרך שהלכנו ולא סיימנו, אבל את הפסוק הבא עם כל השאלות שבו לא נספיק היום. אבל אני רק אומר דבר אחד ועונה לך. לא כתוב פה שהוא תפס את המים, בפסוק הבא ויגע בצינור, ואנחנו נראה אותו בפעם הבאה. הצינור זה לא מים. כן, כן, אני אומר, אנחנו נראה אותו, אבל לא כתוב. הסיפור של דוד הוא הליכה לחלופה כתוצאה מהאמירה שלהם, ובמילים אחרות הוא לוקח ברצינות רבה את הסיפור, וכמו אומר, אני לא עומד לנשל אתכם מהמקום הזה. אני רק מזכיר שגם בתום המלחמה הזאת, המלך שלהם יישאר במקומו, בארמונו ועל מקומו, זה דבר אחד, ועוד מעט תיווצר מערכת יחסים של אמון מאוד מאוד גדול בין דוד לבינו, דבר שאומר עוד פעם שדוד, הסיפור פה לא סיפור של כוח, אדרבה, בכוח יכול היה דוד בקלות רבה בעצם לכבוש את ירושלים, אבל הסיפור של ירושלים הוא לא מתחיל מסיפור של כוח, ואני חושב שכך נראה משני הפסוקים הראשונים שראינו. אנחנו בעוד שבוע נעבור את יום ירושלים ונעבור אל החלק השני של הפרשייה. אני חושב שנסיים אותה בפעם הבאה. יש פה גם מדרש חכמים מאוד מאוד מרתק, שאני יכול לומר, אחרי שאני למדתי את הפסוקים האלה בפנים, הלכתי לחז"ל ואמרתי, וואו, איזה דיאלוג מקסים בין הפסוקים לבין הפרשנות של חז"ל בפסוקים. אז את כל אלה אנחנו נראה בפעם הבאה, ואולי נגלוש קצת מעבר לכך. ג'קי רוצה להגיד משפט לסיכום? לא, ברכת השם אליכם. תודה רבה.